אתם מאזינים להסקט של בית אביחי. שלום לכן ושלום לכם. אני ליאור טל שדה, והיום במקור להשראה נציץ לספר קהלת ולאפשרות של חיים טובים ומלאים בתוך ההבל. מקור להשראה, ההסקט היומי של בית אביחי, שמגיש רעיון גדול באריזה קטנה. הבל הבלים, אמר קהלת, הבל הבלים, הכל הבל. ושבתי אני ואראה את כל העשוקים אשר נעשים תחת השמש, והנה דמעת העשוקים ואין להם מנחם. מקום המשפט שמה הרשע, ומקום הצדק שמה הרשע. מי יודע רוח בני האדם העולה היא למעלה, ורוח הבהמה היורדת היא למטה לארץ. מותר האדם מן הבהמה אין. ויש עוד ועוד פסוקים מדכאים כאלה שפזורים בספר. בקיצור, קהלת מציג בפנינו מראה קשה, ומשקף לנו חיים של הבל. חיים נטולי משמעות גדולה, חיים מלאים בעוול, בחוסר צדק, חיים שלא ברור אם כדאי לחיותם לכאורה. והוא כותב, טוב ללכת אל בית אבל מללכת אל בית משתה. ואני כבר מתחיל להיזכר בקמי שאמר שהשאלה הפילוסופית האמיתית היחידה היא האם להתאבד, בקיצור, דיכאון. אבל קהלת לא חשב שיש להתאבד. הוא אולי סבר שאין משמעות לחיים במובן של אין איזו תכלית גדולה שהכל שואף אליה. וזה נכון שהוא ראה את כל צרות העולם בעין פקוחה. אבל זה לא אומר שלא ניתן למצוא משמעויות בחיים, וזה לא אומר שלא ניתן אפילו לגעת לרגע באושר. בתוך הספר שלו, האיש החכם הזה פיזר כל מיני עצות. עצות שהמטרה שלהם היא לא להיחלץ מההבל, כי זה לא אפשרי לתפיסתו, זו רק אשליה. אלא המטרה שלהם היא לסייע לנו לחיות בתוך ההבל. והנה, ההנחיה הראשונה שנותן לנו קהלת, היא נמצאת בכמה מקומות בספר, קרפה דיאם, סיז דה דיי, זה הזמן לשמוח, למצות את היום, לגעת בחיים עד סופם. הנה אשר ראיתי אני, טוב אשר יפה לאכול ולשתות, ולראות טובה בכל עמלו שיעמול תחת השמש מספר ימי חייו אשר נתן לו האלוהים. כי הוא חלקו, ושיבחתי אני את השמחה, אשר אין טוב לאדם תחת השמש, כי אם לאכול ולשתות ולשמוח. והוא ילבנו ועמלו ימי חייו אשר נתן לו האלוהים תחת השמש. לך, אכול בשמחה לחמך, ושתה בלב טוב יינך. היו ימים שהייתי קטן וטיפש, וחשבתי שמי שמבקש להנות מהחיים, לבלות, לתת מקום לתענוגות הגוף, לאכול, לשתות, לשמוח, זה אדם רדוד יותר. בימינו אני מקשיב לחכם הגדול הזה קהלת. אני יודע שטעיתי. דווקא הדבר החכם ואפילו העמוק הוא למצות את היום, לחיות את הרגע. לשמוח זה לא רדוד, להיות עצוב זה לא עמוק. צריך לשלב בין תענוגות הרוח ותענוגות הגוף ולחיות חיים מלאים. זה לא בושה להתענג. הניסוח הזה של קהלת, כי הוא חלקו, כן, טוב אשר יפה לאכול ולשתות ולראות טובה בכל עמלו שיעמול תחת השם מספר ימי חייו, כי הוא חלקו. הניסוח הזה חוזר בצורות שונות לאורך הספר, הוא מציע לנו להבין מה החלק שלנו בחיים האלה, לאחוז במה שאפשר לאחוז, מה הם המקומות שבהם אנחנו יכולים לרגע לחוש את החיים על הצדדים היפים שבהם, לשמוח בחיים, איפה אנחנו יכולים לאתר משמעות בתוך החיים. בהקשר הזה מופיע אחד הפסוקים הכי יפים בספר. ראה חיים עם אישה אשר אהבת כל ימי חיי הבלך, אשר נתן לך תחת השמש. כל ימי הבלך. כי הוא חלקך בחיים ובעמלך אשר אתה עמל תחת השמש. תראו את הניסוח הזה. ראה חיים עם אישה אשר אהבת. זו לא רק ההצעה לאהוב, שהיא לכשעצמה עצה חשובה, אלא לראות חיים עם האהובה. אולי הכוונה היא פשוט לחיות יחד, לחלוק חיים עם האהובה, ואולי אפילו קהלת אומר לנו, זה לא מספיק, אלא צריך לראות חיים ביחד, לחוות את החיים במלואם. מה שאנחנו מכנים היום, לעשות חיים. זה החלק שלנו. אבל שלא נחשוב שהאהבה והחיים המשותפים מחלצים אותנו מההבל ואז נתאכזב. לא, זה ראה חיים עם אישה אשר אהבת,
כל ימי חיי הבלך. זאת אומרת, ההבל ממשיך, אבל בתוך ההבל הזה הוא מציע לנו את האהבה כאחד הדברים המרכזיים ביותר שאנחנו יכולים לעשות וטוב שנעשה מבחינת קהלת. וביחד נזדקן תחת את צוחק, יחד נגלף מקל, יחד נתרחק, ואחר כך נזדקק לאותו הריב שחרטנו בכיף בגיל הכי צעיר. ואז אומר לנו קהלת שצריך למצות את עצמנו. אולי אחת העצות הכי חשובות שלו בספר זה כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך, עשה. זו השורה התחתונה. אם יש לנו מה לעשות, אם אנחנו יכולים לעשות, אז קדימה. כל אחת וכל אחד מאיתנו יש לו את הכישרונות שלו, יש לו את הדברים שהוא אוהב. קדימה, לטרוף את האפשרויות של החיים האלה. ליצור, לעשות, לפתח, להתפתח. והנה, בפרק י' אחד הפרקים הנפלאים ביותר בספר, קהלת כמו מסכם ברוח הזו את החשובה שבעצותיו, והוא כותב כך. שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. בבוקר זרע את זרעך, ולערב אל תנח ידך, כי אינך יודע איזה יכשר הזה או זה, ועם שניהם כהכה טובים. ומתוק האור, וטוב לעיניים לראות את השמש. כי עם שנים הרבה יחיה האדם בכולם ישמח. ויזכור את ימי החושך, כי הרבה יהיו. כל שבא הבל. שמח בחור בילדותך, ויטיבך לבך בימי בחורותך, והלך בדרכי ליבך ובמראה עיניך. ודע, כי על כל אלה יביאך האלוהים במשפט. והסר כעס מליבך, והעבר רעה מבשריך, כי הילדות והשחרות הבל. הלך בדרכי ליבך ובמראה עיניך. את הפסוק הזה ניתחנו כבר באחד הפרקים, וראינו שהוא מהווה תשובה אמיצה להנחיה של משה בתורה. משה אמר, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. וחלק מהחכמים חשבו שלא נכון להכניס את ספר קהלת לתנך, בגלל זה, בגלל שבצורה מפורשת ונועזת, הוא מתנגד לפסוק לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. ואני אומר, הנה סיבה להכניס את ספר קהלת לתנך. הלך בדרכי ליבך ובמראה עיניך, לא בצורה מופקרת כזו, כן? לא לשכוח את כל עולם המוסר והטוב והיושרה, כי הוא אומר, על כל אלה יביאך אלוהים במשפט, אבל לך עם הלב והעיניים למקומות הטובים. ואז אחת העצות החשובות והרגישות ביותר, הסר כעס מליבך והעבר רעה מבשריך. אחד מסודות הקיום הטוב זה להשתדל לא לכעוס. כמה זה קשה, אבל הכעס שבלב מצטבר ומצטבר ואוכל אותנו מבפנים. הכעס מסתיר את המשמעויות, הוא מסתיר את הרגע, הוא מסתיר את הטוב, הוא לא מאפשר לנו לחיות חיים נורמליים. שנים אחרי זה יגידו חז"ל, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. להסיר את הכעס ולראות שמתוק האור וטוב לעיניים לראות את השמש, לשים לב לדברים הפשוטים. תקשיבו רגע מה לאה גולדברג אומרת לנו בשיר שהיא מכנה על הדברים הפשוטים. חלומנו בהול, עירותנו נכנעת, אל תביט לאחור, שם שנים ומתים, אך כל בוקר ובוקר עולים בבלי דעת, מתהומו של הליל, הדברים הפשוטים. הם שווים בוקר בוקר כעין נפקחת, טהורים וצלולים בהכרח קיומם, וסמוכים וצמודים ליגון ולפחד, הם חיים ונושמים לתומם. אל תביט בצילה של דמותי הכושלת, בוא, עצום את עיניך לרגע וזכור שכתוב בין היתר בספר קהלת כי מתוק האור. אל תביט בצילה של דמותי הכושלת, בוא עצום את עיניך לרגע וזכור שכתוב בין היתר בספר קהלת כי מתוק האור. לאחד אדם יש מאמר בשם עבר ועתיד, הוא מתאר שם את הזקנה, וכיצד אדם שמזקין כבר אין לו כוח לעבוד בשביל העתיד, ולפעמים החלומות
קדימה הולכים ומתרוקנים, ולא נשאר לו אלא לצלול בתהום העבר. ואז הוא כותב, אחד העם, הוא כותב, וסוף סוף, אם חכם הוא כשלומו, אומר דברי הבלים ומתנחם. אבל לא כל הזקנים חכמים הם כשלומו. להמון בני האדם יחסר הכוח והכישרון להתנחם בהבל הבלים ולמות במנוחה. הנה הטוויסט הגדול שאחד העם מציע לנו. הבל הבלים הוא נחמה. לו היינו חיים בעולם כבד כזה, שבו לכל פסיק ופסיק יש איזה שהן משמעויות עומק עצומות, וכל טעות וטעות שאנחנו עושים היא איומה, והעובדה שמסתיימים החיים זו טרגדיה שאי אפשר לעלות על הדעת, אז באמת היה קשה. אבל ההבל הבלים מקליל לנו את הסיטואציה. ההבל הבלים בעצם יכול לתת נחמה גדולה בסוף החיים. אפשר רגע לחייך, להסתכל על האור היפה, לשתות איזה משהו ולהגיד, הבל הבלים, אמר קהלת, הבל הבלים, הכל הבל. השיר על הדברים הפשוטים של לאה גולדברג, שמתוכו קראנו, מתוכו שמענו, פורסם גם באסופת השירים שלה, לאה גולדברג שירים, בהוצאת ספריית פועלים. תודה לניר לייס ודניאל מאורר על עיצוב ועריכת הסאונד, לאפרת שפירה רוזנברג על ניהול התוכן ולטלי בס על ההפקה. תודה לשרון גיני, גבי וינוקר, ים דלויה ואושר בן יהודה ממחלקת הפרסום והשיווק, למתן חיים ניבה גולדברג ונחום חייזדה ממחלקת הדיגיטל. תודה לאייל לויט, מנהל מחלקת הפקות, ולדוקטור דוד רוזנסון, מנכ"ל בית אביחי. אני ליאור טל שדה, הייתי על הכתיבה, העריכה וההגשה, ואני מבקש להודות לכן ולכם על ההאזנה. אני מאחל לנו את כל מה שעכשיו קהלת אמר לנו, ובואו נראה חיים עם מישהו אישה אשר אהבנו, וגם שבכל עת יהיו בגדינו לבנים ושמן על ראשנו לא יחסר, וכל אשר נמצא ידינו לעשות בכוחכנו נזכה לעשות. מחר במקור להשראה נציץ לפרשת השבוע, אבל מחר פרק היובל, פרק ה-50 של מקור להשראה, אז תהיה לנו הפתעה קטנה. תשמעו מחר, להשתמע.